מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית נמצאת בסכנה. נמצאת בסכנה לא בגלל האויבים, שגם האויבים שלנו מבחוץ מסכנים אותנו, אבל האויבים מבחוץ הם מובחנים, הם מוגדרים. אנחנו כולנו יודעים, אוקיי, הם האויבים, הם רוצים להרוג אותנו, ולכן אנחנו נלחם בהם. ואנחנו נלחמים בהם בהצלחה לא רעה. ובהזדמנות הזאת להגיד תודה ללוחמים שלנו, שבאמת עושים את זה מכל הלב. אני מכיר את זה מהבן שלי, מהסיפורים שלו, שהוא היה בדרום לבנון. פשוט גאווה. באמת, אני גאה בחיילים שלנו. אבל מלבד כשהבעיה מוגדרת, כמו האויב שלנו מבחוץ, החמאס, החיזבאללה, איראן, אז זה קל, אתה מגדיר את הבעיה ויש לך, אופ, פתרון. כשהבעיה לא מוגדרת, לא מובחנת, לא מוסברת, לא מומשגת במילים, אז אתה לא מודע לבעיה, וגם לכן אתה גם לא מחפש פתרון. והבעיה שאני מדבר עליה היא בעיה של החברה הישראלית שיש בה חרדים, דתיים ומוסלמים. כלומר, אנשי דת שמתנגדים לדמוקרטיה וחלקם מתנגדים לעצם קיומה של מדינה יהודית. ואני רוצה להראות לכם סרטון של חרדי, שהאמת אני חייב להתוודות, אני שמעתי אותו, התעורר בי כעס אדיר. גם בגלל הצביעות, היוהרה, ההתנשאות, על כלום, על כלום. והחוסר היושר, אני מכיר הרי את החרדים, החוסר היושר. ונראה לי שאני כעסתי כי הוא בא למעוז התל אביבי, לבית מדרש שנקרא אלמה, ומול הציבור החילוני, שהייתי אומר, שבוי, שבוי באיזה תפיסה, אין לו גאוות חילוניות. כי באמת, העולם החילוני זה מרומם רוח. מה זה העולם החילוני? העולם החילוני בא ואומר, לאדם יש כלי אדיר, שנקרא התבונה, השכל האנושי. וגם יש לנו את היכולת ואת האחריות ואת הבגרות לקבוע כללים כדי שנהיה מאושרים. ותראו איזה יופי, איזה, לאן הגענו מבחינה אתיקה, מבחינת המוסר, השוויון, החירות, האדם לחופש נולד, ואיזה קדמה מדעית, רפואית, טכנולוגית, פשוט מרומם רוח. גם העזרה לזולת, כל הביטוח לאומי שיש לנו, משרד הרווחה שיש לנו, והעזרה, חינוך חינם, כל הדברים האלה, היופי הזה שבעולם החילוני. ובכל זאת אין לציבור החילוני גאווה, וזו טעות חינוכית רעיונית. אז אני רוצה להראות לכם את הבוז שיש לי לאותו חרדי שמתנשא וטוען שאוטוטו תהיה הפיכה חרדית במדינת ישראל. תשמעו. יהודה איסקוביץ', שהוא בטח, שהוא פובליציסט ומנהל מרכז מידע חרדי, הוא בוגר מערכת החינוך החרדית ליטאית ומרבה להציג את דעותיו בתקשורת בהקשרים דתיים ומגזרים. ואני בסקרנות הלכתי לבדוק את הנתונים, כמה ילדים בחינוך העברי בישראל, כלומר כל אלה שמכונסים תחת הזרמים השונים, אבל היהודים בישראל סיימו את שנת הלימודים הזאת, ולהפתעתי גיליתי נתונים ממש מדהימים. על פי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, סך הילדים במגזר הדתי והחרדי יחד מגיע ל-41.3%. מולם, הציבור החילוני, הממלכתי, יש רק 37.3%. פתאום גיליתי שהבת שלי, איידי, הולכת להיות חלק, בת, לדור של מהפכה דמוגרפית שעומדת להתחולל כאן. וזה חתיכת אירוע היסטורי שהולך לשנות פה את פני המדינה, וזה אירוע שמעורר לא מעט שאלות והרבה מאוד חששות. הרי לכם פה נתונים יבשים מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שמציין אותה חרדי בשמחה ובצהלה, שאותו תהיה הפיכה חרדית. עכשיו הוא לא מציין
כשתהיה הפיכה חרדית דתית, ואני גם אוסיף מוסלמית, כי הם גם אנשי דת, כלומר המכנה המשותף בין שלושתם, שהם נגד זכויות אדם ונגד הדמוקרטיה, וחלקם גם נגד מדינה יהודית. הוא גם לא אומר מה הם יעשו בהפיכה. איך הם התייחסו לזכויות אדם, למעמד האישה, איזה חוקים הם ישנו, מה הם רוצים לשנות, הוא לא אומר. הוא רק מבסוט מזה שבעתיד הם יהיו רוב. אז אוקיי, בוא נעזוב אותו, כי הוא למעשה לא... הוא שבוי באמונה שלו. הוא כל כך שבוי שהוא מעז לבוא למעוז חילוני ולהגיד בצהלה ובשמחה שתהיה הפיכה חרדית. אני פונה דווקא לציבור החילוני. כלומר, לציבור החילוני שחושב שנכון שתהיה מדינה יהודית ודמוקרטית. תראו, הנתונים הם נתונים. אין מה לעשות. העובדות הן עובדות. הציבור החרדי, הדתי והמוסלמי מתרבה. הציבור החילוני, למרות כל ההגירה הרוסית, למרות, אנחנו הולכים ונהיים מיעוט. כדי לתת פתרון לבעיה הזאת, צריך להגדיר אותה, להמשיג אותה במילים. והבעיה היא הדת. הדת במדינת ישראל, למה היא בעיה? כי היא מתנגדת לדמוקרטיה, מתנגדת לזכויות אדם, מתנגדת לסמכות של מוסדות המדינה. כי הסמכות של הדתות זה אלוהים או שליחיו שהם הרבנים או הקדים, השכים והכמרים. אם אנחנו, כל מי שחפץ בעצם ואוהב את המדינה, אני מודה מאוד ובגאווה גדולה, אני מאוד אוהב את המדינה. אני רוצה בקיומה הדמוקרטי. לכן, תנסו לחשוב, באמת, תשקיעו מחשבה חצי שעה ביום, ותעשו את התהליך הזה שאוטוטוט יהיה פה רוב דתי, רוב חרדי. החרדים הם בכלל מהווים סכנה מטורפת, כי הם גם לא מתגייסים, לא עובדים ולא לומדים. זאת אומרת, יהיה פה אוכלוסייה, מסה של אוכלוסייה חסרת השכלה וחסרת מקצוע, שלמדינה מתקדמת כמו מדינת ישראל, זה הרס, זה חורבה. תנסו לחשוב על הדברים האלה. וברגע שתבינו שיש פה בעיה, הפתרון הוא מאוד מאוד פשוט. כל הציבור האנטי דתי, כלומר האנטי הערכים הדתיים ובעד הערכים הליברליים והדמוקרטיים, יצטרך להתאחד ולקבוע דברים כמסמרות, להפריד דת ממדינה, לחוקק חוקה ברורה לזכויות האדם, ולהפסיק לתקצב מוסדות שמתנגדים למוסר המודרני, למוסר הנאור, לזכויות האדם, לשוויון, לחופש, לחשיבה ביקורתית. כל מי שמתנגד לא יקבל תקציבים מהמדינה. ואז אנחנו נייסד למעשה מדינה יהודית ודמוקרטית, ברורה, נחושה וגאה בערכים החילוניים. אז באמת, אני מכל הלב, אני כבר נאבק בנושא הזה הרבה שנים. 25 שנים. ואפילו הקמתי גם מפלגה שלא הצליחה, שכשלה. כי כדי להצליח בנושא הזה צריך ציבור. צריך ציבור שיגדיר שהבעיה פה במדינת ישראל היא הלגיטימיות שמדינת ישראל היהודית דמוקרטית נותנת לדתות, למוסדות הדת. יש בכל עיר שני רבנים, יש בתי דין רבניים שיעים ודרוזים. צריך להפסיק עם זה, צריך להפסיק לתקצב מוסדות חרדיים שלא מלמדים להכשיר את הבני אדם לקחת אחריות כלכלית על משפחתם. איך הדברים, אני מנסה ככה לדבר על הגרוע, אבל אני אומר, מה קורה פה? למה אנשים
לא מבינים את הדבר הפשוט הזה. למה?